ואנחנו עצרנו בפסוק י"ב, ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. והערכנו מאוד על הסיפורים, ושתי, מה היא מיינה, למה היא מיינה, זה דיברנו בשיעור הקודם. עצרנו באמצע הפסוק, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. אז כאן יש בפסוק בעצם כפל של שתי מילים. ויקצוף המלך מאוד, יש כאן קצף, וחמתו בערה בו. מה זה וחמתו בערה בו? יש קצף ויש חימה. יש פה שני דברים. אז בדבר הזה, מי שמתעכב עליו, זה הגאון מבילנה. הגאון מבילנה הרבה פעמים מתעכב על נושא של לשון הקודש. אז הוא מתעכב פה על המילים האלה. מה זה ויקצוף המלך ומה זה וחמתו בערה בו? אז הגאון מבילנה מביא את הגמרא. הגמרא שואלת, למה הוא כל כך כעס? ויקצוף המלך, למה הוא כל כך כעס? מה היא דלקה בכולי, למה כל כך כעס? ככה שואלת הגמרא. אמר אבא, כי היא שלחה לו הארורי דה אבא. אבא לקבל אלפא חמרה שתי ולא רבי. אמרה לו, אתה שומר עורבות, אתה אדם פשוט, אתה לא מכיר את הגינוני המלוכה. אבא שלי, במשתה שלו, הוא שתה 1,000 כדי יין. זאת אומרת, שתה שמה, שתה הרבה הרבה הרבה. ולא השתכר, לא השתגע. אתה שתית קצת וכבר אתה עושה שטויות, רוצה להביא אותי בצורה לא צנועה, לבייש אותי. איפה השכל שלך? ככה הגמרא מספרת. שואל הגאון מווילנה, מה זה הגמרא שואלת למה הוא כעס? הוא כעס כי הוא לא הסכימה לבוא. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים. ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. מה זה הגמרא שואלת? למה הוא כעס? מה זה למה? הוא כעס כי היא לא הסכימה לבוא. פשוט, הכי פשוט שיש. הגמרא מחפשת למה הוא כעס. אומר הגאון מווילנה, זה נכון, הגמרא ידעה את זה, שבאמת היא מרדה בו והבישה אותו לפני כל השרים ולעד כבר. זה באמת הסיבה למה הוא כעס. אבל הגמרא, היא שמה לב לכפילות של הלשון. ויקצוף המלך מאוד, וחמתו בערה בו. אומר הגאון מווילנה, קצף זה כמו קצף על גבי המים. זה דבר שבולט, ורואים את זה כולם. חימה זה כעס שהוא פנימי. כשאדם קוצף, זה אדם שהוא מראה את הכעס שלו כלפי חוץ, כמו הקצף שהוא צף על גבי המים. חימה לעומת זאת זה כעס שהוא פנימי. הגמרא אומרת, ויקצוף המלך מאוד. זה ברור למה. כי היא בישה אותו. הוא אמר להביא אותה, ובפני כולם, היא שלחה לו, אני לא בא. שואלת הגמרא, אבל אחרי שהוא קצף מאוד, למה עדיין חמתו המשיכה לבעור בו? מה, למה זה בוער בו עדיין מבפנים? הרי בדרך כלל, כשבן אדם מוציא את הכעס שלו החוצה, אז הוא נרגע והולך. הכעס הרי זה כמו משהו שבוער מבפנים, וכשבן אדם פורק את זה, אז ככה הוא נרגע. אם הוא לא פורק את זה, אז זה נשאר בפנים, וזה אוכל אותו מבפנים, הוא משתגע. אבל אם הוא מוציא את זה החוצה, אז הוא הולך ונרגע. פה, ויקצוף המלך מאוד, הוא הוציא את הכעס החוצה, אבל עדיין חמתו בערה בו. למה חמתו עדיין בוער בו? הוא הוציא את זה החוצה, אמור, איך אומרים, להתפרק, וזהו, די. והלשון של הפסוק זה שאחרי שהוא קצף, אחרי שהכעס יצא החוצה, עדיין כל הזמן חמתו בערה בו. היה עוד משהו אחר נסתר שלא לא נכבה. וזה מה שהגמרא שואלת. למה החימה עדיין אחרי שהוא התפרץ וכעס והראת הכעס שלו, עדיין מבפנים הוא ממשיך לאכול את עצמו? ככה מסביר הגאון מווילנה מה הגמרא שואלת. ועל זה הגמרא אומרת שהיה פה שני דברים. היה דבר שכולם ראו, שהוא אמר להביא אותה, והם אמרו, היא שלחה שליחים, אמרה, אני לא באה. אז זה כולם ראו, את הביזיונות האלה אי אפשר היה להסתיר אותם. על זה ויקצוף המלך מאוד. אבל חוץ מזה, היא אמרה לסריסים, תגידו לו עוד משהו. תביישו אותו, תגידו לו, אתה, מי אתה בכלל? אבא שלי היה מלך כמו שמלך שוטה, ויודע להחזיק את עצמו, אבל אתה
שומר אורבות היית, אתה נשארת שומר אורבות, אתה אדם פשוט שבפשוטים. היא עקצה אותו, כמו שראינו בגמרא, שהגמרא אומרת, רמזתו ולא נרמז, עקצתו ולא נעקץ, היא עקצה אותו. עכשיו, את זה הסריסים אמרו לו בשקט, הם לא, הסריסים לא יעיזו להגיד לו שכך היא אמרה על עד כולם, כי זה לבאש אותו פעם שנייה. עכשיו, את זה הוא לא יכל, כן, את הביזיון הזה, את העקיצה הזאת, הוא לא יכל להראות לכולם. זה פגיעה שהיא פגעה בו עליה, הוא לא יכל לעשות שום דבר. הוא שמר את זה בתוך עצמו. ויקצוף המלך מאוד, וחמתו אבל בערה בו על הביזיון שהיא עשתה בו. וזה מדויק מאוד בפסוק, אומר הגאון, וחמתו בערה בו. בו זה בתוכו. ויקצוף המלך מאוד על הסירוב. הוא אמר לה בו, והיא לא באה. וחמתו בערה בו מבפנים עדיין בוער בו בתוכו, על הדבר הזה שהסריסים אמרו לו שהיא בישה אותו, גם כן זלזלה בו באופן אישי, פגעה בו באופן אישי. הזכרנו בשיעור הקודם שבכל הפסוקים פה, כן, כתוב ויאמר המלך ויאמר המלך ויאמר המלך, כל מקום שכתוב במגילה המלך, זה מרמז לא רק על אחשוורוש, שזה הפשטות ודאי, אלא זה גם כן מרמז על מלכו של עולם. וזה ראינו כטוב לב המלך ביין, כן, דיברנו על זה בשיעור הקודם, ביינה של תורה, יש פה מהלך פנימי בתוך כל הפרשה פה, כל תורה הסיפור יש מהלך פנימי שבורא עולם שוזר פה את הדברים, מדבר לדבר, מדבר לדבר, יש את החלק הגלוי, מה שכולם ראו, מה שהיה כתוב בעיתון. אבל יש דבר שלא כתוב בעיתון, זה מה בורא עולם חשב כשהוא עשה את כל מה שהוא עשה פה. וזה חזל מגלים. אז כטוב לב המלך ביין, אומרים חזל, זה הקדוש ברוך הוא, יש כאן איזשהו סיפור פנימי, דברים שלא גלויים, שבורא עולם מסדר מדבר לדבר. גם בפסוק שלנו, ויקצוף המלך מאוד, לא כתוב ויקצוף המלך אחשוורוש. זה רומז שהפסוק הזה, ויקצוף המלך מאוד, מדבר גם על כעס שיש בשמיים על אחשוורוש. ויקצוף המלך מאוד, מי זה מלכו של עולם? ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו, אומר המדרש, יש בנגלה ויש בנסתר, בנגלה. אמר רבי יוחנן, באותה שעה אמר הקדוש ברוך הוא למלאך הממונה על החימה, חוט פח זיקה בקרסי ונפח בקטמי. כאילו, שלח מלאך להצבן את אחשוורוש, לחמם אותו עוד יותר ועוד יותר, הכעס שיגע אותו. וזרוק גופרית הבאתונה, כאילו, בכבשן שלו תזרוק גופרית, גופרית זה חומר בהירה, הכוונה היא שהכעס ישגע אותו, כעס חזק מאוד. אמר רבי יוחנן, כל אותן השנים משעה שנהרגה ושתי עד שנכנסה אסתר, לא שכחה חמתו של אחשוורוש. אחשוורוש מהכעס הזה, ותמיין המלכה ושתי לבוא אשר בדבר המלך, אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו, זה היה כזה כעס, שעד שהגיע עוד אסתר, עדיין הכעס היה בו. כל הזמן, הכעס פייפה, הוא לא נרגע. שנים. אנחנו נמצאים פה בשנת 3 למולכו. אתם תראו שאסתר הגיע, כמו שכתוב המגילה, בשנת 7 למולכו, 4 שנים אחרי. הסיפור עם המן זה בשנת 10 למולכו. עוד 7 שנים אחרי הכעס של ושתי. הכעס כל הזמן אכל אותו, שנים הוא חי בכעס. אמר רבי יוחנן, כל אותן השנים, משעה שנהרגה ושתי, עד שנכנסה אסתר, לא שכחה חמתו של אחשוורוש. גם אסתר לא הצליחה להרגיע אותו. הוא כעס כל הזמן. שאלו אותו, הרי כתוב הרי בתחילת פרק ב', כשו חמת המלך אחשוורוש. כתוב הפרק הבא זה, כשו חמת המלך, הוא נרגע. הוא רצה את ושתי, אמרו לו, היא מתה. זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה. כתוב כשו חמת המלך. אמר להם, בשו חמת המלך לא כתוב, אלא כשוך, כף הדמיון, שכיחה ואינה שכיחה. הוא קצת נרגע, אבל הכעס פעפע בו כל הזמן. שכיחה ואינה שכיחה. מתי הוא נרגע? מתי שכחה חמתו? כשנצלב המן. כשתלו את המן, אז הוא נרגע. שכתוב, ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה. אז הוא נרגע. זה אחשוורוש. אבל יש המהלך הפנימי. המהלך הפנימי זה יש פה כעס, יש פה חרון אף. החרון אף נמצא בשמיים. ויקצוף המלך מאוד, זה הקדוש ברוך הוא, מלכו של עולם. וחמת המלך שכחה, אומר המדרש, חמתו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אז יש פה כל הזמן שני מהלכים, מהלך גלוי, מה שכולם רואים, אחשוורוש משתולל, מתפרע, אבל צריך לדעת, גם בשמיים יש פה חרון אף.
כל המשתה הזה, המטרה שלו הייתה להגדיל את כבודו של אחשוורוש ולהראות איך שהוא מלך גדול, חשוב וזה. אבל התוצאה הייתה ביזיון אחד גדול. ביזיון אחד גדול. אשתו לא שומעת לו, הוא מתפרע. כל המשתה היה כרצון איש ואיש, להראות שהוא יכול לעשות לכל אחד, אפילו אדם הפחות שבפחותים, מה שהוא רוצה ומה שהוא רוצה, פלורליזם, הכל, פתיחות, קבלה של השני. בסוף, בתוך הבית, בלגן, אימים. תלה את אשתו בסוף. אז המטרה הייתה להגדיל את כבודו, וזה אנחנו אומרים כל הזמן, זה כנגד בית המקדש, אתם זוכרים? להראות שבית המקדש פסה, עכשיו יש בית המלכות של המלך אחשוורוש. אבל מהניסיון הנועל הזה לבוא, להתגדל על חשבון בית המקדש, יצא ביזיון אחד גדול. פסוק י' ג' ויאמר המלך החכמים יודעי העיתים, ככן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. קל לשים לב, יש כאן מילים פה, הרבה מילים. ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים, ככן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. מה המילים הבאים פה להגיד? והקרוב אליו, קרשנה, שיתר, אדמתה, תרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן, שבעת שרי פרס ומדי, רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות. הקרובים אליו אלה שבעת השרים של פרס ומדי. כדעת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. מה עושים עם ושתי? לא שמע, לא מקשיבה. מה עושים איתה? אומר האלשיך, כאן האלשיך נכנס, כן, כדרכו, חזק מאוד בתוך הפשט. מה זה כל המילים האלה? יש פה עומס גדול פה של מילים. אומר האלשיך, אחשוורוש, עם כל הכעס שלו, הוא ידע שאישה היפה כמו שיש לו, זה אירוע נדיר חד פעמי. כזו לא יהיה לו. ואשתו בעצם מכניס אותו למצב של אין כניסה. הוא לא יכול לא לעשות כלום. מצד שני הוא מפחד לעשות משהו, כי הוא יאבד אותה. והוא לא רצה לאבד אותה. אומר האלשיך לב המלך על אשתו כי יפה היא מאוד, והיה בוש לומר גלוי לכל העמים שמוכל על כבודו. לבוא להגיד טוב, לצאת אפס ליד אשתו מול כולם, הוא לא יכל, הרי הוא לקח את כל העולם, ציבט אותם לתוך המשתה הגדול הזה, ושם יצא לו ביזיון כזה גדול, הוא לא יכול לעבור לסדר היום. מצד שני לעשות משהו, הוא גם לא רוצה. מה עושים? מה עושים בכזה מצב? והיה מבקש, יזקו על פי דין, ותהיה לו הדת לכסות עיניים, לומר כי אין לאל ידו לשפוך דם אשר לא כדת. הוא רצה לעשות משפט, אבל משפט דמה. במשפט הדמה הזה יזקו את ושתי, ואז הוא יגיד, אני הייתי בעצם לא יודע מה עושה לה, כי היא חוצפנית. אבל מה אני יכול לעשות? ידיי כבולות, יש משפט, יש דין, אז ככה זה יוצא. הבעיה היא שבדין היא חייבת. אז הוא מנסה לעוות את הדין, לגרום לחכמים, יודעי העיתים, לגרום להם לעוות את הדין בצורה שהם ייתנו לו את הסולם לרדת מהעץ. כי הוא בעצם צריך לעשות מעשה חמור, אבל הוא לא רוצה. אז הוא מבקש, כמו שבלשון העם, תחזיקו אותי. תחזיקו אותי. אומר האלשיך, והנה יש שני סוגי בתי דין. יש בית דין אחד שדנים על פי הדעת. יש חוק יבש. כל דבר, מה דינו? שחוק יבש. אבל יש סוג אחר של דיינים, שהם דנים לפי העת והשעה. כי זה לא דומה כשעושים מעשה אחד, כשנגיד להתחצף, כן, לדבר בחוצפה אל המלך. אם אף אחד לא רואה, בארבע עיניים, מול המלך דבר אליו לא יפה, זה חמור מאוד, אבל זה בארבע עיניים. לבין לעשות את זה קבל עם בעולם, זה כבר רמה אחרת. זאת אומרת, יש דין יבש, וגם בדין היבש יש סוג אחר של דין, שגם כן משקללים בתוך הטיעונים לעונש את העוצמה של המעשה, כי איפה הוא נעשה, מתי הוא נעשה. שני סוגי דין. והנה, אומר האלשיך, אם יגיש משפטה אל הדיינים על פי הדת, יוכל למלא את נפשה על פי הטענות אשר יסדר. הוא אמר, אם אני אצליח לגרום שיעשו למשפט לפי החוק היבש, לא לפי העת והשעה, אז אני אסדר לה טענות טובות, נעשה לה נאום סנגוריה ארוך, ונצליח לשחרר אותה מתוך כל הסיפור הזה. אך לפני הדיינים, לפי העת, אין לה תקומה. כי פה באמת זה הייתה חוצפה קבל עם ועולם, הרי לקחו את כל העולם, 180 יום, בסוף ה-180 יום, 7 ימים,
ובקצה, בשפיץ, כטוב להם המלך בים, כשמגיעים אל הפינאלי, שמה יהיה פשוט יוציא אותו אפס. שמה, קילוק רעה רק בינו לבינה, אנוש תענש, אך לא תהיה בת מותה. לא ירצחו להרוג אותה. בינו לבינה, בסדר, היא תקבל עונש, הוא המלך, אבל לא ירגו אותה בשביל זה. אמנם היות ושמה לעל מילתו במקום שרואים את חרפתו, בת מוות היא. היא בישה אותו מול כל העולם, זה אין תקומה לדבר כזה. ועוד כי היה אז המלך מראה גדולתו, כבוד עושרו, למען יגדל חשיבותו ותתחזק מלכותו, ובדבר הזה נהפוך הדבר, מה שהיא עשתה היא הפכה לו את כל הסעודה על פניו. הרואים יבזו בליבם באומרם, הנה אשתו תבזה ובאינו שורר בביתו. הוא מנסה להראות שהוא מלך על כל העולם, מנסה להיות כמו בורא עולם, אשתו הוא לא משתלט. לכן, אומר האלשיך, למלך אין שווה לדון דינה לפני יודעי העיתים. לא כדאי לדון אותה לפני דין שזה תלוי בזמן, רק לפי החוק היבש. מה הבעיה? אך דרך המלך לעשות משפטה ודיניו על פי יודעי העיתים. המלך בדרך כלל כן דן בה על פי המצב, לא רק לפי החוק היבש. על כן, עשה בעורמה לגלות דעתו כלאחר יד שמבקש לדונה על פי הדת. למען יתאה את יודעי העיתים. הוא חייב לדון אצל דיינים יודעי העיתים, אלה שיודעים להעריך כל מעשה לפני מי הוא נעשה, ולפי זה חומרת העונש. רק הוא רוצה לרמוז ליודעי העיתים לדון אותה כפי הדת, כפי הדת היבשה, כן? לפי החוק היבש, ושלא יחמירו את היתר על המידה. לחתור לצד זכות בחוכמתם בהכירם רצון המלך. זאת אומרת, אני ארמוז להם, וככה הם יעשו דין קל. וזה מה שהפסוק אומר. ויומר המלך לחכמים יודעי העיתים. זה לחכמים שדנים לפי העת והשעה, יודעים לשקול כל מעשה, בפני מי הוא נעשה ומתי הוא נעשה. כי כן דבר המלך, כי המלך רגיל לתת ליודעי העיתים את דינו. להינתן עליהם, לפני כל יודעי דת ודין. הוא נותן הרי תמיד את משפטו לפני יודעי העיתים, ורק אחרי זה לפני יודעי דת. דינת רגילה זה רק... קודם כל זה יודעי העיתים, זה הרגילות של המלך. וזה לפני. לפני שהוא ניגש לדין יבש, יש קודם כל שוקלים מה היא עשתה, בפני מי היא עשתה. כלומר, כי יודעי העיתים הם הקודמים לדון דיני המלך. אמנם, הוא אומר להם, עשו דינכם קרוב אל הדת. תתחשבו, כן, אתם אומנם יודעי העיתים, אבל תורידו את מפלס ה... וזהו אומרו, כדת מה לעשות. כדת, כף הדמיון. אם הוא אומר להם, כדת מה לעשות, אז זה יבש. כדת, אבל כדת, כמו, כאילו. לא ערב לליבו כל כך למה שאינו מחוק המלכות, רק שאל שיראה כדת. הוא יכל להגיד להם, תעשו רודת יבשה וזהו. אבל אז זה מראה לכולם שהוא פחד מאשתו. אז לכן הוא פנה ליודעי העיתים. כי זה החוק. אליהם ניגשים דבר ראשון, לא ליודעי הדת. רק הוא אמר להם, כדת מה לעשות, תעשו אבל בכולה. אתם יודעי העיתים, אבל כדת. ואז הוא מסדר את הנאום הסנגוריה הנרגש של החשברוש על אשתו ושתי. והטעמים שיש לזכותה. האחד, קודם כל, היא בת של בלשצר. היא לא סתם בחורה שלקח אותה מהרחוב. היא בת של בלשצר, או אחות של בלשצר, זה מחלוקת בחז"ל. בשם העצם שלה נטפה למלכות, אחר המלכות. הרי כשהוא שלח אליה, אמר להביא את ושתי המלכה בכתר מלכות. זוכרים? דיברנו על זה בשיעור הקודם. הוא אמר להביא את ושתי המלכה. ושתי, שהיא מלכה בגלל שהיא אשתי, אבל היא ושתי. ושתי המלכה, לא המלכה ושתי. השם עצם של זה ושתי, היא כולה ושתי. כי היא אשתי, אז היא מלכה. בכתר מלכות, כשהיא תבוא לפניי, לשים לה את הכתר. כי לידי היא המלכה, אז שמים לה את הכתר. ככה הוא ביקש. והיא שלחה אליו ואמרה לו, ותמען המלכה ושתי. המלכה ושתי אמרה לו, אביבי, אני לא ושתי המלכה. אני ושתי, סתם איזה אחת, בגלל שאני אשתך, אני המלכה. ותמען המלכה ושתי. אמרת לו, אני מלכה. אני עוד מלכה עוד לפני שאתה המלך. אני עוד מלכה, אני עוד מהמלכות הקודמת, אני עוד מעין נבוכדנצר, מהמלכות הגדולה של בובל. אני בת מלכים אני. זה היה הוויכוח ביניהם. פה פתאום,
כדעת מה לעשות, ככה אומר לך שווה ראש, במלכה ושתי. פתאום הוא קורא לה, המלכה ושתי. אי, אמרת ושתי המלכה. היא אמרה שהיא מלכה ושתי. אתה אמרת ושתי המלכה. פתאום שואל לך שווה ראש, מה לה, כדעת מה לעשות במלכה ושתי. אז הוא אומר להם, תראו, האמת שלא אני צדקתי, היא צדקה. אני אמרתי לה, ושתי המלכה. אבל היא מלכה ושתי, היא, מלכה, היא באמת מלכה. צריך להבין את הרקע, הנפשי שלה בסירוב, היא סירבה, כי באמת נהגתי את זה קצת לא יפה, היא מלכה. כי להיותה בת בלשצר ושמעצם שלה נטפל אחר המלכות, וזהו במלכה ושתי ולא ושתי המלכה, רמז להם שדעתו להניש עליה עונש באופן תישאר מלכותה לה, וכל שכן שלא ימיתנה. וזה מה שהוא אומר להם, שלא אמר למלכה, כי מה לעשות במלכה, כדעת מה לעשות במלכה, שהיא תישאר מלכה, רק מה לעשות לה, איזה עונש. ולא מה לעשות למלכה. למלכה אז אפשר להעיף אותה. אלא היא במלכה, אין מה לעשות, היא מלכה. רק מה לעשות לה, צריך לתת לה איזה עונש. שמה שיעשו לה יהיה בעודנה במלכותה, להשאיר אותה מלכה. זה טיעון ראשון בסנגוריה של אחשוורוש. ככה הוא רומז ליודעי העיתי מה הוא מבקש כדת, לעדן. והטעם השני, אשר לא עשתה, כן? כדת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך, אשר לא עשתה. הוא אומר, במה היא חטאה? בקום ועשה או בשב ואל תעשה? היא עשתה זה שב ואל תעשה, יש קום ועשה, זה לעשות מעשה להתחצף למלך, ויש מעשה של שב ואל תעשה. היא אמרה, לא באה. זה שב ואל תעשה, זה יותר קל. שב ואל תעשה, יותר קל מקום ועשה. טעם השני אומר, אשר לא עשתה את מאמר המלך. היא בסך הכל לא עשתה, לא שהיא עשתה משהו לא טוב, אלא היא לא עשתה. טיעון שני. והשלישי, כי הוא דבר פתאומי ומגונה שיצא מפי המלך. אומר, אני האמת ביקשתי מן הדבר שהוא לא נורמלי, הוא רצה להביא אותה בצורה מאוד מאוד לא צנועה, להראות העמים, השרים, אתיופיה, כי דבר... היא לא עוד איזה אחת, היא המלכה, מלכה כל כבודה, בת מלך, פנימה. והוא ניסה הרי לבקש לבזות אותה. ודרך בני אדם על דבר בלתי אגון, לשוב ולהסתכל אם יעשה עם יחדל. דרך על אדם לפעמים הוא נמהר, אומר לעשות איזה משהו, אבל אחר כך הוא מתיישב בדעתו, הוא אומר לו, בעצם לא, לא, טעיתי, לא כדאי, לא כדאי. ועל כן, לא תגדל השמטה. כי אמרה בליבה, אולי יחשוב על מה שיצא מפי וינחם, עוד ויחזיק לי טובה אחר כך. הוא אומר, תראו, נכון שהיא סירבה והיא התחצפה וזה לא בסדר. אבל היא אמרה, הרי הוא ביקש משהו שלא יעשה. אז אולי היא אמרה בליבה, אני אסרב, הוא בינתיים יירגע מהבקשה שלו, והוא יקלוט איזה טעות הוא עושה. הוא לא עושה דברים כאלה. ועוד הוא אחרי זה, הוא יגיד לי גם תודה על מה שאני לא באתי. שהצלתי אותו מביזיון גדול, אם הייתי מגיע כמו שהוא רוצה שאני אבוא. אז הוא אומר, צריכים להתחשב בה. וזהו אשר לא עשתה את מאמר המלך. מאמר, שהיה מאמר בלבד, משולל מחשבה תחילה. הוא עשה דבר כזה בצורה נמהרת. אז לכן אולי היא סרבה בשביל שהיא רצתה שאני אתיישב בדבר. טוב, טיעון רביעי עכשיו. הוא אומר להם, תראו, אמנם בשבילכם אני המלך, אבל בשבילה, אני הייתי, היא עוד זוכרת אותי מימי בבל העליזים. בימי בבל העליזים היא הייתה מלכה, ואני הייתי שומר האורוות. כשהיו לוקחים אותה לסיבוב על פוני, אז אני הייתי נותן לה את הסוס. היא זוכרת אותי מהעורווה. זה קשה לה, המהפך הזה, כן, היא... קשה לה, קשה לה. היא עדיין בשבילה... שהיה ארורי דאבוע, וזהו שאמרו, מאמר המלך אחשוורוש. הוא אומר לה, הוא אומר להם, אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש. למה מילה אחשוורוש? את מאמר המלך. הרי כל הפסוקים האחרונים, המלך, המלך, בלי אחשוורוש. למה פה הוסיף אחשוורוש? הוא אומר להם, מי עוד זוכרת אותי מהחשברוש, עוד לפני המלך. נכון שאני המלך, אבל בשבילה אני גם החשברוש, עוד מפעם, אהובות עוד. זה גרם לה לזלזל אולי. צריך לדון אותה לקו זכות, שבשבילה קשה לה המהפך הזה. פתאום אני מלך. טיעון חמישי. אני ביקשתי להביא אותה ביד הסריסים. שלחתי אליה את הסריסים. אם אתם זוכרים, המלבים, וגם מלשך אומר את זה. שכשמביאים מלכה, אז לא מביאים אותה עם המשרתים של המלך, אלא מביאים אותה עם המשרתים של המלכה. היא מגיעה, כן, יש לה פמליה שלה.
היא לא מגיעה עם פמליה שלו, כי אז זה נראה שהיא מגיעה כמו איזו שבויה. היא מגיעה עם האנשים שלה, יש לה צוות שלה שמלווה אותה. והוא גם כן לא שלח אליה שרים נכבדים לקרוא לה, אלא הוא שלח סריסים. סריסים זה משרתי בית כאלה. אנשים פשוטים הוא שלח אליה. הוא רוצה לבזות אותה. הוא אומר, אני באמת, הרי לא עשתה את מאמר המלך אשר ביד הסריסים. אני באמת ביזיתי אותה, הצבנתי אותה. אז היא איבדה את השיקול דעת. טיעון שישי, שלא ציווה עליה שתבוא אליו כבאה בבחירה לעשות רצונו. הוא לא אמר, תשאלו אותה האם היא תרצה להגיע. אמר, להביא את ושתי המלכה, כמו חפץ, להביא אותה כמו חבילה. זוכרים, בשיעור הקודם דיברנו על זה. ביד הסריסים, מסורה בידם להביאה ולא כבני לוויה, כמו זה חפץ. אז הוא אומר, כל הדברים האלה גרמו לה, גרמו לבשתי, לאבד עצמה. אז אפשר להתחשב, בסופו של דבר מגיע לה עונש, היא לא שמעה בדבר המלך. אבל תראו, יש פה שישה טיעונים, וזה כל רמוז בדברה, בתוך המילים שהוא אומר. אז תראו איזה מאמר סנגורי ארוך אחשוורוש מוסר על ושתי, שהוא מאוד כועס עליה. מאוד כועס. אבל כמה שהוא כועס, אבל הוא מפחד לאבד אותה. עוד יארגו לו אותה. וזה מה שמתקרה בסוף. אומר המדרש, כדעת מה לעשות, אמר רבי יצחק, לחזירתה כדת. הוא רוצה להחזיר אותה, כמו שאלשיך אומר. הוא לא רצה להרוג אותה, הוא רצה להציל אותה. אומר רבי יצחק, ולאומה קדושה שלא כדת, אלא באכזריות. את עם ישראל להשמיד, להרוג ולאבד, נער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד. עם שלם להרוג ככה, ולא עשו כלום. עוד הציעו לו תשלום על זה, והוא אמר, קח אותה בחינם, הכסף נתון לך, והעם בעל סוד בו כתוב בעיניך. אכזריות שלא תאמן. אבל אשתו, על אשתו שהיא לא בסדר, פתאום הוא רוצה שלא כדעת, שלא כדעת. כדעת, כדעת זה... תראו מה זה בן אדם. אז יש לנו פה, כן, כל הזמן אנחנו מדברים על שני מהלכים. כתוב לב המלך ביין, מלכו של עולם. יש כאן מהלך פנימי שמוביל את המשתה הזה לחורבן, שגורם לו להביא את ושתי, ומה קוראים ושתי ולא רוצה לבוא. והקצוף המלך מאוד, מלכו של עולם. אומר ספר חמדת הימים, והקרוב אליו, קרשינה, שיתר, אדמת, התרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן. והקרוב אליו. כתוב לב המלך ביין, ויקצוף המלך מאוד, זה מלכו של עולם. הוא אומר, והקרוב אליו, גימטריה, והקרוב, והקרוב בגימטריה, מה כולל זה 314. זה גימטריה, שם שקי, שין דלד יוד. והקרוב, גימטריה, שין, שם שיש עליו מזוזה. אליו, אליו בגימטריה זה 47. זה צירוף של שתי שמות. שם הוויה, שם אקיה. שתי שמות קדושים. בקיצור, והקרוב אליו, יש כאן מהלך פנימי ברמז, רמוז כאן. משמיים פה מסובבים פה את כל הסיפור. אחשוורוש ובשתי, שניהם מתנגדים לבית המקדש. עצרו את הבנייה, הייתה עצה של ושתי, וראינו שהיא נענשה, כי היא אמרה לעצור, נראה את זה עומדת עוד הפעם. והם נידונים, ויש חרון אף מיוחד עליהם, מיוחד לסגנון הזה של בית המקדש. תראו את המדרש. ויאמר המלך לחכמים, מלכו של עולם, והקרוב אליו, קרשינה, שיתר, אדמת, התרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן. חז"ל דורשים את המילים האלה של השמות של השרים, כי איזשהו משהו נסתר שיש פה. אמר רבי לוי, פסוק זה כולו על שם הקורבנות. כל הפסוק זה על קורבנות. קרשנה, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כלום הקריבו לפניך גויים עובדי כוכבים קרים בני שנה, כדרך שהקריבו ישראל לפניך? אלה עושים משתה גדול לבזות את בית המקדש ולהראות שבית המקדש זה פה. מי בכלל הגויים האלה? זה חרון אף גדול. הם הקריבו קרים קרשנה, קרים שיתר. כלום הקריבו לפניך שתי תורים?
אדמתה, כלום בנו לפניך מזבח של אדמה, כדכתיב, מזבח אדמה תעשה לי? תרשיש, כלום שימשו לפניך בבגדי כהונה, דכתיב בהו תרשים ושועם וישפה? עוד ההפך, ראינו שגם אחשוורוש וגם ושתי לבשו בגדי כהונה, ביזו את הבגדים. מרס, כלום מרסו לפניך בדם? מרסנה, כלום מרסו לפניך במנחות? זה להרבה בכוונה. ממוכן, כלום הכינו לפניך שולחן של לחם הפנים? זאת אומרת, כאן, כן, יש במהלך הפנימי, כן, אלה היו שרי פרס, אבל במהלך הפנימי, בשמיים יש נאום קטגוריה גדול באותו רגע, על מלכות אחשוורוש, ומתוך הבלגן הזה, לא ייגמר טוב. עשיתם דבר נוראי על בית המקדש, הוצאתם את הכלים, כל מה שלמדנו בתחילת בשיעורים הקודמים, כמו שקרה במשתה בלשצר. בלשצר הוציא את הכלים ומת, פה הוציאו את הכלים, הבת שלו או אחותו, תלוי לפי חז"ל, שזה ושתי, היא מתה. זה לא רק זה. תראו חז"ל על אותם אנשים שהיו פה, אותם שרי פרס ומדי, מי אלה היו? ויאמר המלך לחכמים, יודעי העיתים. הרי בהתחלה הוא מדבר והקרוב אליו, יש את שרי פרס ומדי, ואחר כך יש יודעי העיתים. מי היו יודעי העיתים? מי זה יודעי העיתים האלה? מי אלה? אמר רבי סימון, זה שבטו של יששכר. על יששכר כתוב, ומבני יששכר יודעי בינה לעיתים, לדעת מה יעשה ישראל, ראשיהם 200. על שבט יששכר כתוב שהיה 200 מהם יודעי בינה לעיתים. אומר המדרש, אלו 200 ראשי סנהדראות שהיו שבטו של יששכר מעמידים. יש סנהדרין. 200 ראשי סנהדראות בעם ישראל היו משבט יששכר, יודעי בינה לעיתים. הם היו שמה. זה היו היועצים החכמים של אחשוורוש. המשך הפסוק, וכל אחיהם על פיהם, וכולם היו מסכימים הלכה על דעתן כהלכה למשה מסיני. אנשי שבט יששכר, מילה שלהם, כל עם ישראל קיבל את זה. אמר להם אותו רשע, בשביל שגזרתי על ושתי שתיכנס לפניי עירומה ולא נכנסה, מה דינה? מה עושים איתה? אמרו לו אדוננו המלך, כשהיינו בארצנו, כשעם ישראל היה על אדמתו והיה בית מקדש, היינו שואלים באורים ותומים, ועכשיו אנו מטולטלים, אנחנו בגלות, אין לנו יישוב הדעת, אנחנו לא יודעים. וקראו לפניו המקרא הזה, שענן מואב מנעוריו, ושוקטו על שמריו, ולא הוא רק מכלי אל כלי, ובגולה לא הלך. הוא אמר להם, תראו, אנחנו, עם ישראל, זה כמו שלוקחים מים, כן, שתייה מכלי אל כלי מעבירים, מערבבים אותו, יצאנו בגולה, אנחנו לא מיושבים, וזה לדון, דין של מלכה, זה מסובך, זה הדין. מואב, יש עם מואבי, הם לא הלכו בגולה, הם שעננים, שענן מואב מנעוריו, ושוקטו על שמריו. יין, יש לו שמרים שמעורב בו, קצת, אחרי הסינון תמיד נשאר קצת שמרים. לאט לאט שהיין בחבית, אז השמרים, כן, כשהיין בשקט, השמרים שוקעים, שוקטו על שמריו. אם מערבבים את היין, אז כל השמרים צפים, אבל ככה זה שוקט למטה. על כן עמד טעמו בו וריחו לא נמר, לכן מואב הם עדיין, הם מפוקסים, הם שלווים ושעננים, תשאל אותם. אמר להם, אני מתרגם את זה מהארמית, יש מכאן מישהו ממואב? אז אמרו לו אנשי שבט יששכר, הם לא, אבל יש להם קרובים, קרובים שלהם פה, בני משפחה של מואב. זה שכתוב, והקרוב אליו קרשנה, שתר, אדמת התרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן, זה בני משפחה של מואב. יש להם פה נציגות חשובה. תשאל אותם, תשאל אותם, ואותם הוא שאל. מה הוא נטפל דווקא למואב? מה רוצים פה ממואב? מה, איך מואב עכשיו נכנס פה לתור המגילה, מואב? מה הסיפור פה עם מואב? רבי יצחק פתח, לא יודע אם אתם שמים לב, יש לנו הרבה רבי יצחק פה. הרבה רבי יצחק במגילה הזאת. מואב חזקים מאוד כאן בסיפור שלנו. אתם זוכרים, כל המגילה פה, היסוד שלה זה, אחשוורוש ובשתי וגם המן, הם כולם נגד בית המקדש. זה בית המקדש, זה למול זה. רבי יצחק פתח על פסוק בירמיהו, בושנו כי שמענו חרפה. אנחנו מתביישים ששמענו חרפה. כיסתה כלימה פנינו, כי באו זרים על מקדשי בית השם. כשנכנסו גויים וחיללו את בית המקדש, זה בייש את עם ישראל, שזה הבית הפנימי שלנו, כשאנשים זרים נכנסים לתוך בית, זה מבייש אותנו.
בתוך הבית הפרטי שלנו, לא נעים. נכון, מסדרים את הבית ושנכנסים. כשנכנסו, אומר רבי יצחק, בשעה שנכנסו שונאים לירושלים, נכנסו עמהם עמונים ומואבים. עמונים ומואבים הצטרפו לחגיגה, הם באו ביחד עם חילותיו של נבוכדנצר. זה על פסוק בירמיהו, פסוק באיכה. ידו פרש צר על כל מחמדיה. כן, הצוררים נכנסו ושמו את הידיים שלהם על כל חמדות שחייה שהיה בבית המקדש. כי ראתה גויים באו מקדשה, אשר ציווית לא יבואו בקהל לך. אשר מה? כי ראתה, אשר באו גויים, עם ישראל ראה שנכנסו גויים, אשר ציווית, שבורא עולם אתה ציווית, לא יבואו בקהל לך. על מי נאמר לא יבוא בקהל השם? לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. נגילת איכה כתוב שהעמונים ומואבים נכנסו, זה היה ביזיון גדול, הם בכלל לא מתחתנים איתם, והם נכנסו וחילו את בית המקדש. נכנסו לבית קודשי הקודשים. מי? המואבים. ומצאו שם שני כרובים. נטלו אותן ונתנו אותם בחליבה. כלומר, נתנו אותם ככה בתוך כלוב כזה גדול. והיו מחזירים אותן בחוצות ירושלים. ככה הם הסתובבו עם הכרובים. כרובים זה היה דמות של ילד וילדה עם נושאי כנפיים, שהם ככה מסתכלים אחד על השני. ואומרים, לא הייתם אומרים שאין האומה הזאת עובדת עבודת כוכבים? אמרו לו, סתובבו ברחובות עם הקרובים, ואומרים, מה אומרים על היהודים? שהם לא עובדים עבודת כוכבים, הם תמיד נגד, נגד, רק עובדי אלוקים, בטח. ראו מה מצינו להם. תראו מה הם מחביאים בבית קודשי הקודשים. ומה היו עובדים? הכל הפין שווים, אתם רואים? כולם אותו דבר, גם היהודים שאמרו שהם לא עובדי עבודה. כולם אותו דבר, ככה הם ביזו את עם ישראל. כה אמר השם אלוקים, זה כבר פסוק ביחזקאל, כן, תראו את רבי יצחק, פסוק מירמיהו, ממשיך עם פסוק ביחה, ועכשיו פסוק מיחזקאל. כה אמר השם אלוקים, יען אמור מואב ושעיר, הנה ככל הגויים בית יהודה. המואבים אמרו, עם ישראל זה כמו כל הגויים, אותו דבר, עובדים עבודה זרה כולם. באותה שעה נשבע הקדוש ברוך הוא שהוא מקעקע ביצתן מן העולם, שהוא ישמיד אותם, שנאמר, עכשיו זה כבר פסוק מצפניה, שמעתי חרפת מואב וגידופי בני עמון, אני שמעתי, אשר חרפו את עמי ויגדילו את גבולם. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, חי אני נאום השם צבקות אלוקי ישראל, כי מואב כסדום תהיה, ובני עמון כעמורה. כולנו יודעים מה קרה לסדום ועמורה. סדום ועמורה, מה? אשר הפך השם בפה וחמתו, אין לזה זכר. מי שהולך היום, כן, בערי מואב, הרי עמון שם, בהרים, כן, זה מעבר הירדן, מעבר לים המלח. אין שם שום דבר וכלום, ממש התקיים בהם. ממשק חרול ומכרה מלח ושממה עד עולם. ממשק חרול זה כשיש שיחים, קוצים, כשהאורח עוברת בהם, עושה כזה קשקושים, כזה רעש, כזה נוקש. ממשק חרולי ומכרה מלח ושממה עד עולם, זה מה שאלה עמון ומואב. שארית עמי יבזום ויתר גויין חלום. אין, לא ישאר מהם שום דבר. למה? על מה שהם עשו לעם ישראל. זאת אומרת, אנחנו רואים שכשבחורבן בית המקדש, כן, בטיסה ישירה הגיעו עמון ומואב לבזות את בית המקדש. ראו מה יש להם. עבודה זרה בתוך בית המקדש. פתאום כאן שהולכים לדון את זאת שביזתה את בית המקדש, את ושתי, שבט יששכר יהיה בינה לעתים, אומרים להם, טוב, מה לעשות עם המלכה? עכשיו, זה דין מאוד נפיץ. מה, תגיד אתה בבעיה, אחר כך יאשימו אותך. תגיד, לא לעשות לה כלום, יגידו, ביזית את המלך. תגיד, לעשות לה משהו, יפילו לך את התיק שעשית בגללך, הרגתי את ושתי. מאוד נפיץ, אמרו, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים. אז מי יכול? אמרו, יש מואבים, מואבים, הם מצוינים. איך יפילו את התיק עליהם? מה עשו? יש להם תיק פתוח. אומר המדרש, אחר הדברים האלה, זה כבר בפרק ב', זה אחר הדברים האלה. כשוך חמת המלך, זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה. כשהפך מעינו, קם בבוקר, התעורר, כל הידי אלכוהול יזז לו מהראש. כשהפך מעינו, ביקש אותה, אמר, טוב, אפשר לקרוא בבקשה לבשתי? אמרו לו, אתה הרקת אותה. אין ושתי, נגמר, אתה הרקת אותה.
אמר להם, למה? למה הרגתי אותה? אמרו לו שאמרת שתבוא לפניך הערומה, ולא בא. וסיפרו לו כל מה שהיה, הוא היה שיקור. אמר להם, לא יפה עשיתי, איזה מין דבר עשיתי, זה דבר לא נורמלי מה שעשיתי. שאל, מי נתן לי עצה להורגה? עם מי התייעצתי? מי אלה שאמרו לי להרוג אותה? אמרו לו, שבעה צרי פרס ומדי. היה שבעה. זהה, והקרוב אליו, קרשנה, שטר, אדמת התרשיש, מרץ מרסנה ומוכן, אלה המואבים. הם אמרו לך, איתם התייעצת. מיד הרגן, הרג את כל השבעה האלה. ולכן, אומר המדרש, לא הזכרן עוד. בכל המשך המגילה אין יותר את השבעה האלה. כל ההתייעצות מכאן והלאה, אין יותר אותם. למה? איפה הם? הרג אותם. אתם אמרתם לי להרוג את ושתי? לא נורמלים. ויש אומרים, אומר המדרש, למה משמיים מתגלגל להם לשבעה האלה? שנתנו לו עצה לבטל בניין בית המקדש, לפיכך נגזר עליהם איתה. ושתי אמרה לו, תעצור את הבנייה. הוא התייעץ עם היועצים שלו, עם מי? שבעה צרי פרס ומדי. כל האלה, והקרוב אליו. קרשנה, שטר, אדמת, התרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן. המואבים האלה. אנשי שבט יששכר, יהודי בינה להיטי, והפילו עליהם את התיק. הפינה נסגרת. ושתי ביקשה לעצור, מתה. הם ביקשו, מתו. אז ושתי נהרגה כי היא עצרה. אלה שיעצו לה, יעצו לחשברוש לשמוע לוושתי לעצור, הם גם נהרגו. למה הם נהרגו? כי הם יעצו גם להרוג אותה. שימו לב, איך בגד בוגדים בגדו. כולם פה אחד, איש יד באחיו. כן, וזה, ויקצוף המלך מאוד. מלכו של עולם, מתחת לפני השטח, בעיתון זה לא היה כתוב מה שאנחנו אומרים עכשיו. היה כתוב, זה היה ככה, היה ככה, שבוע אחרי זה, תדהמה, שבעת השרים, נתלו בחוצות, על העצה, זהו, כתבות, אולי פובליציסטים דיברו על זה, לא יודע. חז"ל אומרים, רגע, מה קורה כאן בפנים, למה, מאיפה זה בא? התמונה היא סגורה, היה, זה קרה, זה, יש בית מקדש, היא הייתה נגד, הם היו נגד, הם המואבים, יש להם חשבון ישן עם בית המקדש, יש פסוקים ביחזקאל, בצפניה, מגילת איכה. הכל, התיק תפור, רק מחכה. יש זמן. אנחנו הרבה פעמים רואים דברים, אנחנו שואלים, ברור עולם, איך זה יכול להיות ככה, ככה? יש לנו שאלות. סבלנות, סבלנות, פקר זמן. החשבון קיים, בורא עולם, הכל ייסגר בסוף. מתי, איך? לא נתקנו עלילות, כן, לא, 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 לא עם א', לא עם ו', כן? לבורא עולם נתקנו עלילות, הוא יודע, הוא כותב את הסיפור בקצב שהוא רוצה, והכל מחושב. פסוק ט"ז, ויום הממוכן לפני המלך והשרים. לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. הוא בא ואמר מקודם, תן תזכרו, היה את הנאום, הנאום המרגש של אחשוורוש, שהוא רומז, כן, לכל השבעת הסריסים שהוא רוצה לעשות דין רך לבשתי. ויומר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו אהבת ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. הטיפש הזה הופך את הכל. אומר לו, יהוהו, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהם, בעיניהן. באומרם, המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו, ולא בא. והיום הזה, תומרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדאי ביזיון וקצף. זה בלגן לכל הזה, לא שייך. אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו, ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור. אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה יתן המלך, לראותה הטובה ממנה. ונשמע פתגם המלך, אשר יעשה בכל מלכותו כי רבי, וכל אנשים יתנו יקר לבעליהן למי גדול ועד קטן. ועד קטון. אז פה קראתי כמה וכמה פסוקים. עכשיו בואו לאט לאט נפתח את זה. ויומר ממוכן. ויומר זה כמו פתיחה של דרשה. אבל כתוב אבל שהחשברוש פנה אליהם. כששואלים שאלה על שאלה
איך קוראים לתשובה? עונים תשובה, יש לענות. היה צריך להיות ויען ממוכן, לא ויומר. ויומר זה כאילו, הוא לא מתייחס לשאלה, הוא מתחיל עכשיו סיפור חדש משם מה שהוא רוצה להגיד. כי אחרת הוא צריך לענות בקונטקסט של השאלה. חשברוש שאל, החשברוש ניתב את הסיפור למשהו מסוים. ויומר ממוכן, לא ויען. למה? כי הוא לא הולך עם הקו שהחשברוש רצה לחון אותה. דין רך. ההפך, הוא עושה עכשיו מאמר קטגוריה, מתעלה מכל מה שחשברוש אומר. ויומר ממוכן לפני המלך והשרים. הוא לא מדבר למלך בשוש ובסוד. הרי הוא עכשיו הולך לצאת נגד המלכה. אם המלך לא ישמע לו, אז למלכה, והמלכה תישאר חיה, למלכה יהיה חשבון פתוח איתו. אתה המלצת לגמור אותי. צריך להיות טיפש להגיד דבר כזה. הרי הוא ממליץ למלך מה לעשות, זה לא אומר שהמלך יעשה את זה גם. אבל הוא היה טיפש. ויומר ממוכן לפני המלך והשרים. הוא לא פחד. דיבר שכולם ישמעו. שואל הגאון מווילנה. כן? ותראו המילים בפסוק. אומר ממוכן דבר כזה, לא על המלך לבדו אבטה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. אומר, תראה, לא רק שהתחצפה אליך, היא התחצפה, בעצם היא עשתה הייתה שלום בית לכל הבתים בעולם. אומר אחשוורוש, זה משפט לא נכון להגיד דבר כזה, זה חמור מאוד להגיד דבר כזה, למה? כשאתה אומר, מילא רק עליך היא התחצפה. נו, שוין, על זה היינו עוברים. אבל אתה יודע מה היא עשתה? עכשיו, כן, מושיקו וחיה ליריבו בבית, היא לא תקשיב לו. זה נורא והיום. הרי מה זה לא על ושתי, לא על המלך לבדו, אהבתה. אתה צריך להגיד הפוך, אתה צריך להגיד לו, תשמע, זה עושה בלגן בכל מדינות המלך אחשוורוש. לא רק זאת, שהתחשפה גם אליך, שזה בכלל לא שייך לעבור על זה לסדר היום. אבל ממוכן אומר הפוך. משהו פה לא הגיוני. אז זה מה, רשע הוא היה, עוד רואה מי זה היה ממוכן, היה רשע או שלא, בכל כך בחזל מי זה היה ממוכן. אבל מה הוא רוצה להגיד כאן? אז הוא אומר לו, תקשיב, רצה ממוכן שהמלך עצמו יושב במשפט. ממוכן, הוא עכשיו הולך להיכנס פה בין המלך לבין המלכה. יש סיכוי שאם המלך ישמע את מה שהוא רוצה, או אז הוא ירוק את המלכה. למי יגישו חשבון? המלך אחרי שהוא לממוכן. או יגישו חשבון למי? אם הוא לא ירוק את המלכה, אז המלכה יש לה חשבון איתו. אז הוא פחד מזה. אז מה הוא עשה? הוא רצה שאומר לו, תקשיב, זה כזה דין רגיש, זה לא דין שמסור לנו. אתה צריך להיות השופט. אתה בכבודך, אתה בעלה, אתה המלך. מה הבעיה? מה היתרון בזה? כי אם המלך אומר משהו, אין להשיב. כמו שכתוב בהמשך המגילה. כן, כן, איך זה מה שנחתום בטבעת המלך? אין להשיב. אם המלך יקבע משהו, זה לא חוזר. אז הוא רצה להפיל את התיק בחזרה לחשברוש. ולכן הוא אומר לו, אם על המלך טוב, יצא דבר המלכות מלפניו. לא שאנחנו נשפוט, אלא דבר המלכות יצא מדבר המלך, המלכות מלפניו, אדוני המלך ישפוט, ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור. ואז אם זה יכתב בחוקים שהמלך חוקק את זה, אי אפשר לעבור על זה. זה ייסגר טוטלית. רק מה יש בעיה? המלך אומר, אבל אני לא יכול להיות שופט, כי אני נוגע, זה ביני לבינה. אז הוא אומר לו, לא על המלך לבדו אבטה ושתהיה המלכה. אדוני המלך, זה לא בינך לבינה. זה על כל השרים ועל כל העמים. יש פה בכלל, זה היא עשתה תקלה כללית. זה בין כל העולם, כל נשות העולם, לבין כל הבעלים של העולם. ואתה עכשיו צריך פה להיכנס ולתת אמירה. בכל בית ובית, ישמעו. אין שני מלכים משמשים בכתר אחד. אתה יכול לדון. ככה ממוכן אומר לה, ככה אומר הגאון מווילנה, מסביר מה פה המשפטים האלה.
אומר האלשיך, כי יצא דבר מלכות מלפניו. אומר האלשיך, אתה קורא לה המלכה, מה לעשות במלכה ושתי? כדעת מה לעשות במלכה ושתי. ככה אתה עושה נאום סנגוריה, שהיא מלכה. אז אומר לו, יצא דבר מלכות מלפניו. את המילה מלכה תוציא מהלקסיקון. יצא, יצא דבר מלכות מלפניו. ויכתב בדתי פרס, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש. זו ושתי, זה אפילו לא ושתי המלכה, זה ושתי לבד. הוויכוח בין אחשוורוש לבשתי היה, הוא קרא לה ושתי המלכה, להביא את ושתי המלכה. היא אמרה לו, בתמהן, המלכה, ושתי. בנאום הסנגוריה, אחשוורוש אומר, כדעת מה לעשות, במלכה, ושתי. אומר לו, יצא דבר מלכות, אל תגיד אבל המלכה, היא לא רואה להיות מלכה בכלל. ויכתב בדתי פרס ומדי, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש. היא ושתי. היא אפילו לא מלכה. שלושה דברים אומר האלשיך יסד ממוכן. ממוכן פה שלוש יסודות בנאום שלו. א', לא על המלך לבתו עבדה, עבדה ושתי המלכה. קודם כל זה לא בינך לבינה, אלא יש כאן תקלה בינלאומית. כל בית ובית. המעשה שהיא עשתה לפני כולם נוגע עכשיו לשלום בית של כל האנשים בעולם. דבר שני, אתה אמרת, אשר לא עשתה בשבע אל תעשה. אמר לו, זה לא שבע אל תעשה, זה ממש קום ועשה. היא הרסה את כל הבתים בעולם. דבר שלישי, שראוי לקרוא לה ושתי, ולא המלכה ושתי. תוריד את המילה המלכה פה, לא ראויה לזה. וזה מה שהוא אומר, ומלכותה ייתן המלך, את המלכות שלה לראותה הטובה ממנה. את המלכות שלה תיתן למישהי אחרת שראויה להיות מלכה. היא לא מלכה, היא רק ושתי. והיא לא ראויה להיות מלכה. את המלכות תיתן לרעותה הטובה ממנה, שהיא ראויה להיות מלכה. הוא אומר עוד רמז, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך. אשר לא תבוא. היא מלכה רק בזכות זה שהיא באה אליך, שהיא אשתך. אם היא לא תבוא ושתי, אז היא כבר לפני המלך, אז היא כבר לא מלכה יותר. טוב, כל מיני רמזים בפסוק. רק מה, ממוכן פחד שבסוף אם המלך יחזיר אותה לאיתנה, אז התחשבנו איתו. אז הוא אמר, אני לא מתערב ביניכם, אתה המלך היא המלכה, אתה תהיה השופט. אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו, כמו שהגון מבילנה אומר, אתה תהיה השופט. ויכתב בדתי פרס ומדי, פה עכשיו הוא נועל את המסמר השני, הוא אומר, יכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור. למה? כי כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך, אין להשיב. ככה הוא סוגר את כל הפינות, כן, על שיח משהו, כמו הגון מבילנה, אותו סגנון. אשר לא תבוא, ושתי לפני המלך. אז אומר האלשיך, מה זה אשר לא תבוא ושתי? לא תבוא ו? אז הוא אומר, בנועם מליצה, אמר לו, בעדינות כאילו תהרוג אותה. הוא לא רצה להגיד את המילים, תהרוג אותה. ואם תשימו לב, במגילה לא כתוב שהרגו אותה. לא כתוב. זה חזל אומרים שהרגו אותה. לא כתוב שהרגו אותה, לא כתוב גם איך, לא כתוב כלום. רק חזל מדברים על זה. במגילה זה לא כתוב. למה? כי ממוכן פחד להוציא את המילים האלה, אחר כך התחשבנו איתו. הוא אומר, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך. ומלכותה ייתן המלך אל הראותה הטובה, הוא רק המליץ להעביר את המלוכה ממנה. המלך הבין שהוא מכוון להרוג אותה. הכל הוא הפיל על המלך. אומר הגאון מווילנה, הגמרא אומרת, ויאמר ממוכן, אם אנחנו מסתכלים על כל השבעת השרי פרס ומדי, והקרוב אליו, איך זה היה השמות? קרשינה, שיתר, אדמטה, תרסיס, מרס, מרסנה, ממוכן. ממוכן זה השביעי, הוא האחרון. זה האחרון. והיום הממוכן לפני המלך והשרים. אומרים חז"ל, מכאן שאידיוט קופץ בראש. כן, אידיוט זה לא אידיוט, מה שקוראים היום בעברית. אידיוט. כן.
אלא זה הדיוט. הדיוט זה פשוט. הוא האחרון, הוא היה צריך לדבר אחרון, הוא דיבר ראשון. הדיוט קופץ בראש. שואל הגאון מווילנה, מאיפה חזל ידעו שפה ממוכן דיבר לפני כולם? הוא לא דיבר אחרון. רק למה שלא כתבו את מה שכולם אמרו לפניו, כי בסוף הוא יקשיב לו. אז כתבו רק את מה העצה שניתנה. איפה רואים את זה? אז הוא אומר, כי כתוב, ויומר ממוכן לפני המלך והשרים. למה צריך להגיד שהוא אמר את זה לפני המלך והשרים? נו, בוודאי שהוא דיבר לפניהם, הרי זה היה שם, הם עמדו כולם, יש קבינט. בקבינט יש המלך, ושבעת שרי פרס ומדי, והוא שואל, מה לעשות? ואומרים לו, מה לעשות? זה בפניהם. ויומר ממוכן לפני המלך והשרים. אז הוא אומר, לפני. הוא דיבר ראשון, קפץ ראשון, לפני, הראשון הוא קפץ. וזה, כן, המילים האלה, מה שאמרו לחז"ל, הדיוט קופץ בראש. טוב. במגילה, מי שיסתכל בכתיב, לא בקרי, בקרי אנחנו קוראים ממוכן. אבל בכתיב כתוב מומחן. הוו לא מגיע אחרי המם השנייה ממוכן, אלא אחרי המם הראשונה מומחן. ויש הרבה תרגומים על זה. אבל בספר מסורת הברית הוא כותב, היו שבעה שרים. הוא קפץ לפני כל השישה שלפניו. אז את השישה העבירו, הזיזו אותם. הדיוט קופץ בראש. כן, הקדימו את הוו, כי הוא הקדים לדבר לפני כולם. אבל קוראים ממוכן, לא מומחן. קוראים ממוכן, זה היה השם. תרגום יונתן בן עוזיאל על המקום, אומר, מי זה היה ממוכן? הוא אומר, זה אמן. זה היה אמן. ואמן הוא פה, הוא השביעי. בהמשך המגילה, פרק ג' אם אני לא טועה, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדת ה... וישם כיסו על כל השרים אשר איתו. העלה אותו. למה? כי הוא היה שביעי. עשה אותו ראשון. גידל אותו. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, זה ממוכן, זה המן. שואלת הגמרא במסכת מגילה, גם היא אומרת שזה המן. למה נקרא שמו ממוכן? זאת שהוא מוכן לפורענות. תזכרו, ממוכן? מוכן. מוכן לפורענות. מזומן. הנני מוכן ומזומן. למה? לפורענות. רק תיקח קצת זמן, אבל לשם הוא הולך. במדרש, כן, זה נשמע שהמן היה מאוד להוט להרוג את ושתי. ממש היה להוט. אני לא, קשה לי לדעת למה, זה רואים שהקדוש ברוך הוא מסכסך, הרי הם היו כולם באותה עצה. המן, ושתי, אחשוורוש, זה היה קבינט של רשע. כולם היו באותה עצה. למה הוא כל כך היה להוט? אבל במדרש כתוב, אם על המלך טוב יצא דבר המלכות מלפניו, אמר לו, אדוני המלך, דבר, דבר אתה מוציא מפיך, כמובן הדיבור, מילה אחת, ואני מכניס את ראשה בדיסקוס, כאילו אני מכניס ראשה על מגש, על מגש שאני מלך את הראש שלה. רק תגיד מילה אחת. הוא היה מאוד להוט. ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור. הוא ממש רצה. זה קשה מאוד, מה... למה? מה יש לך? מה... למה אתה כל כך רוצה להרוג אותה? הרי אתם באותה עצה, אתם אותו מפלגה. זה מפלגת אנטי-יהדות קיצונית. זה לא טוב לא להפיל אותה, להוציא אותה מתוך המשוואה. השאלה הזו שואלים חז"ל. אומר המדרש, רבי יוחנן אמר, ויש שלושה אמוראים שאומרים, מחלוקת ביניהם מה אמר רבי יוחנן, שלוש דעות מה הוא אמר. אחד אמר שהייתה מסתרתו בקורדקין שלה על פניו לכאן ולכאן. קורדקין זה נעלי בית. היא היה לה מנהג מגונה, שהייתה רואה את אמן, הייתה מורידה את הקפקף, והייתה מקפקפת אותו על הפנים. והוא היה צריך לשתוק. הייתה מבזה אותו. הם היו מאותה מפלגה, אבל היא כל הזמן הראתה לו שהוא עבד והיא מלכה. חרינה אומר, זה שם המורה אחר, על ידי שלא הזמינה את אשתו לסעודת נשים. כל אנשי שושן, גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים. בית המלכות אשר המלך אחשוורוש. אבל מישהי אחת לא הייתה מוזמנת. אשתו של אמן, זרש. זר שעשתה את המוות בטח לאמן על זה. אתה יודע, בושה, אתה, שר, חשוב, שבעת שרי פרס, הוא אומר, אני לא מוזמנת, כולם נמצאות,
למחרת במספרה כולם מדברות, אני לא בתמונה. זה אכל אותו, זה אכל אותו. עוד דעה, על שהיה לו בת, והיה מבקש להשיאה למלכות. הייתה לו בת, לאמן עצמו הייתה בת, הוא אמר, שידוך מן השמיים, הבת שלי, עם אחשוורוש, אני שונא אותם, את עם ישראל, הוא שונא אותם, זה ממש משפחתי. למה צריך את ושתי כאן? יש מישהו יותר טובה. ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה. וכאן עכשיו, בתוך הפסוקים, לזה שאומר שהייתה, בגלל שהייתה נותנת לו פליקים עם הקפקפים, שאמר, לא על המלך לבדו אבטה ושתי המלכה. אמר לו, תקשיב, היא לא מתחצבת רק אליך, כי על כל העמים ועל כל השרים, הוא התכוון, אני גם סובל ממנה, היא מרביצה לי, היא משפילה גם אותי. זה מה שהוא התכוון. זה שאומר שהוא לא הזמין את אשתו לסעודה, כי יצא דבר המלכה על כל אנשים לעשות בעליהם בעיניהם. אני חוזר הביתה, אין לי פנים. אשתי אומרת לי, אתה אפס, מי אתה בכלל? תראה, אני אשתך, לא מזמינים אותי, לא סופרים אותך. אתה עושה לי... מה שהיא גורמת לשלומי בית האישה הזאת. השיטה השלישית, שזה היה חשבון שלו, הוא רצה שהבת שלו היא תהיה המלכה במקום ושתי, זה מה שהוא אמר בסוף, ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה. אמר לו, יש לי מישהי, יש לי מישהי, חבל על הזמן, בובה. זה הבת שלו. בספר עיון יעקב הוא מביא, וזה... יש לזה גם משמעויות. המן היה מחשב גדול. הם היו בקיאים במיסטיקה. היו יודעים מגיה השחורה. היו יודעים לעשות דברים שאנחנו לא יודעים לעשות אותם. והוא ראה, בכישוב שלו הוא ראה, או בכוכבים, לא יודע, הוא ראה שהוא ימות על ידי המלכה. באסטרולוגיה לא רואים מדויק, רואים כללי. הוא ראה שיש מלך מלכה, שהמלכה נגדו והוא ימות בגלל מלכה. אז הוא אמר, מי המלכה? זה ושתי. אמר, מה אני חכה שהיא תהרוג אותי? אני ארוג אותה קודם. אז הוא לא ידע שתהרוג אותו המלכה, אבל לא ושתי. את זה שתבוא במקום ושתי. איזו שתהרוג אותו. ולכן הוא רצה שהבת שלו תהיה המלכה. הוא אמר, הבת שלי בטוח לא תהרוג אותי. אבל איך אומרים? תוכניות לחוד בתוצאה לחוד. בסוף זה הייתה אסתר. אומר המדרש, רבי יהודה אמר, חשברוש, אדם מטורף. אחשוורוש, הרג את אשתו מפני אוהבו. היה לו חבר, החבר נכנס בינו לבין אשתו, הוא העדיף את החבר שלו, הרג את אשתו. בסוף המגילה, שוב יש בעיה במשולש הזה. אחשוורוש, אמן ואשתו של אחשוורוש, אבל הפעם הוא הורג את אוהבו מפני אשתו. בהתחלה, הרג את אשתו מפני אוהבו. בסוף, הרג את אוהבו בגלל אשתו. שאסתר אמרה לו, איש צר ואמן הרע הזה, והרג את המן בגללו. אומר הרב חידה, כן, רבי חיים יוסף דוד אזולאי, לרעותה הטובה ממנה. במילים האלה, מה כתוב כאן? זה המדרש. הוא אמר, זו תהרוג אותה, כי אתה אוהב אותי. תיתן את המלכות לרעותה הטובה ממנה. זו שטובה ממנה, היא תהיה יותר חשובה בעיניך יותר מאשר החבר שלך. אתה תרוג את החבר שלך בגללה. זו לא טובה מספיק. אתה לא כל כך אוהב אותה. אתה תרוג אותה בגלל החבר שלך. ואת המלכות ייתן לרעותה הטובה ממנה. שהיא תהיה יותר טובה, שהיא תגרום שהיא תהיה יותר חשובה מאשר החבר. אתה תרוג את החבר בגלל האישה. לרעותה הטובה ממנה. ורב חיים פלאג'י, כן, היה בטורקיה, רב גדול מאוד. קדוש עליון. רב חיים פלאג'י, אני חושב שהייתי ילד, הייתי שומע הרבה את הרב זיברשטיין, בסודות שלישית, שהייתי ברמת אלחנן. הוא היה המון מביא הרב פלאג'י, הרב פלאג'י. היה כל הזמן רב חיים פלאג'י, היה מביא אותו המון המון המון. הוא אומר, הרג אשתו מפני אוהבו, ואוהבו מפני אשתו. הוא אומר, אבל ביחס הפוך. הוא אומר, ושתי באמת לא חטאה, מי שעשה פה את השטות זה היה אחשוורוש, כי הוא ביקש מן הדבר שאי אפשר לבקש. ואף על פי כן הוא הרג אותה מפני החבר שלו. ואילו אסתר, אסתר הרי נכנסה אליו אשר לא כדת. היא הרי אמרה לה, מרדכי, אתה רוצה שאני אכנס אליו?
הכל יודע, כולם יודעים, כל איש ואישה, נער וילדה, כולם יודעים. מי שנכנס אל המלך אשור שלא כדעת, אחד דתו להמית, אני לא יכולה לעבור בלי שהוא יקרא לי. היא נכנסה שלא כדעת, היה מגיע לה למות, היא באמת היה מגיע לה למות. ושם הוא לא הרג אותה, אלא הוא הרג את החבר שלו, אחשוורוש. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה. כן, ככה מסיים הממוכן. כדעת מה לעשות המלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך, לא, זה לא הפסוק הזה. זה הפסוק הבא אחריו. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבי, וכל אנשים יתנו יקר לבעל, אין לי מגדול ועד קטן, ועד קטון. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה, שהמלך יש לו רשות להרוג גם שלא כדין. אמר לו, אתה יכול לעשות הכל. ובמילים האלה, ממוכן שזה אמן, בעצם חרץ את דינו של עצמו. כשהוא בא ואמר למלך, אתה יכול להרוג את מי שאתה רוצה גם לא לפי משפט, אז בסוף המגילה, ויומר חרבונה, אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה אמן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך, עומד בחצר, גבוה 50 אמה, ויומר המלך, תלו עליו, לא צריך משפט, אני מלך, אני יכול לעשות, הוא אמר לי שאני יכול לעשות מה שאני רוצה בלי משפט, אז תתלו אותו עכשיו. במשפט הזה שהוא אמר לו כאן, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, הוא גזר את דינו שלו. ויקצוף המלך מאוד, וחמתו בערה בו. זוכרים שאמרנו מקודם? חמתו, אמר רבי יוחנן, הוא כל הזמן היה עצבני, הוא לא נרגע. הוא לא נרגע ממה? על ההרג של ושתי, כי הוא זכר מי יעץ לו את זה, המן. מתי הוא נרגע? כשהוא אמר, תלו את המן על העץ, אשר אמר את אותו מרדכי, וחמת המלך שכחה. רק כשהמן נתלה, אז הוא אמר, סגרנו את הפינה הזאת. כי כל השנים, 7 שנים זה ישב לו על הלב. חבר שלו טוב, הוא מאוד אהב אותו. היה מאותו מפלגה, הכל בסדר. אבל היה לו חשבון פתוח איתו. כל הזמן זה אכל אותו. איך הוא הפיל אותי? שרקתי את אשתי בגללו. וכשסגר את הפינה הזאת, וזה, כן, עוד משהו שהמן בתוך ה... סיפור הזה. וואה, מאוחר מאוד. המהלך הפנימי, כטוב לב המלך ביין, אמרנו, ליבו של הקדוש ברוך הוא, ערבב להם את המשתה, אמר לחש לראש, להביא את ושתי המלכה, לבזות אותה, והיא לא רצתה לבוא. ויקצוף המלך מאוד, בשמיים, מלכו של עולם קוצף מאוד על מה שהם עושים. מערבב להם את כל המשתה, והוא כועס מאוד והוא הורג. ואז הורגים את ושתי. הורגים את ושתי, הסוף יהיה, ויתלו את המן על העץ, וחמת המלך שכחה. ושם אומרים חז"ל, חמת המלך, מי זה המלך שכחה? מלכו של עולם. המהלך הפנימי נסגר שם. חמת המלך, מלכו של עולם. גם אחשוורוש. וזה מה שאומר הרב חידה פה. הוא דורש את המילה ממוכן, מומחן. הוא אומר, מום כאן. התקלה, הטעות הראשונה שעשה אמן ברפרטואר שלו, שזה בסוף גרם לו שימות, זה היה פה. כשאחשוורוש אמר, תלו עליו, כשחרבונה בא ואמר, אחד מהסריסים, הנה מרדכי דיבר טוב על המלך, והוא עכשיו עשה עץ לתלות את מרדכי, וזה עומד בחצר 50 אמה, ויומר המלך, תלו עליו, באותו רגע הוא סגר איתו חשבון, אחורה, אחורה, 7 שנים אחורה. הוא אמר, זה לקח לי את אשתי הראשונה. עכשיו הוא רוצה לקחת את זה ששומר עליי, את מרדכי, על בקטן ותרש, הוא הציל אותו. הוא רוצה את כל מי שמסביב הוא רוצה להרוג. ויאמר המלך, תלו עליו. סוגר את כל הפינות. הקדוש ברוך הוא מלמעלה במקביל. לא במקביל, שם הדברים נחתכים באמת. וחמת המלך שכחה. אז המום כאן, פה התחילה איבת אחשוורוש. ככה אומר הרב חידה, פה. מומחן, מום כאן. זה המום הראשון שלו, התקלה הראשונה. כל המשתה, אומרים חז"ל, היה, אם אתם זוכרים, דיברנו על זה בשיעור השני, אני חושב. אמר המן, זה גמרא מסכת מגילה. אמר המן לאחשוורוש, אלוקיהם של אלו שונא זימה. העמד להם זונות ועשה להם משתה, וגזור עליהם שיבואו כולם ויאכלו וישתו ויעשו כרצונם, שנאמר לעשות כרצון איש ואיש. העצה להחטיא את עם ישראל במשתה, דיברנו על זה בשיעור, הגמרא אומרת, זה העצה של המן. ושתי הייתה נגד בית המקדש, אחשוורוש נגד בית המקדש, והמן אומר להם בוא נעשה את המשתה.
והמשתה הזה גם להחתיא אותם, הבשתי, כל הסיפור שדיברנו, בארוכה. הפינות נסגרות, בשתי, מתה. המן ייקח עוד זמן, אבל גם הוא יגמור בסוף. אמר רבי חנינא בן עדר רבי אבאו, כתוב, כי הוא יכאיב, זה פסוק באיוב, כי הוא יכאיב ויחבש, ימחץ ויתיו תרפנה. יכאיב, כן, כשיש כאב, יחבש, כן, יחבש זה ירפא את הכאב. ימחץ וידיו תרפנה, אם יש מחץ, מחץ זה גם כן לשון של מחלה בלשון הקודש, הקדוש ברוך הוא מרפא את המחלה. כי הוא יכאיב ויחבש, ימחץ וידיו תרפנה. בלשון שנתלה מלכות מזקנה שאמר לו שמואל, הוא נתנה לרעך הטוב ממך, ממך. בסיפור שם עם העמלק, ששאול לא הרג את העמלק, ושמואל הנביא אמר לו, המלכות תלקח ממך, ותינתן למישהו אחר. איך היה המילים? הוא נתנה לרעך הטוב ממך. אומר רבי חנינא בן עדר רבי אבאו, באותו מילים בדיוק, המלכות חזרה לצאצאית של שאול, לאסתר המלכה. אסתר המלכה היא צאצאית, אנחנו נראה את זה בפרק הבא, בפרק ב', היא הצאצאית של שאול המלך. באותה מילים שלקחו לו את המלכות, הוא נתנה לרעך הטוב ממכה, בו בלשון חזרה לו המלכות, ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה. תחזור המלכות לבית שאול. ואז הנכדה שלו, כן, הצאצאית של שאול, שהוא בעצם במלחמת עמלק איבד את המלוכה שלו, הצאצאית שלו, שתחזור המלוכה שלה, היא תגמור את מה שאבא שלה לא גמר. שבאותו הלילה הגג בא והוליד מהשפחה כל הסיפור, וזה המן בן עמדתה האגגי, צאצא של אותו הלילה מאותו הגג ששאול השאיר חי, תבוא הנכדה שלו שהמלכות תחזור אליה, והיא תהרוג אותו בסוף המגילה. איש שר ואויב, המן הרע הזה. טוב, המגילה לא נגמרה, אבל הזמן נגמר. אנחנו נמצאים באמצע, איזה פסוק אני אגיד לכם? באמצע פסוק, פסוק, פסוק. נו, מה יהיה? אנחנו באמצע... איפה זה? הנה, חף. אנחנו באמצע פסוק חף. סיימנו פה את הקטע שלנו עם כל החשבונות ממוכן שזה המן. אנחנו נראה שיש עוד דעה בחזל, אבל זה כבר יהיה בשיעור הבא, שממוכן זהו דניאל. דניאל, תזכרו, בעזרת השם.